ערוץ 2000, מאירים את הנשמה. שלום לכם ילדים יקרים של ערוץ 2000. זה פעם ראשונה, או ולא אחרונה אני מקווה, שאנחנו עושים תוכנית מיוחדת לילדים לכבוד פורים, כדי שללא כל התוכניות יש מבוגרים שיושבים אחרי שולחן ומדברים. אני לא מזלזל חס וחלילה, רבנים מכובדים, אבל גם לילדים מגיע קצת ככה יחס. ואם תוכנית לילדים, ואם כבר פורים, מה יותר מתאים לילדים מאשר בובות? ובשביל הבובות האלה, אני הבאתי במיוחד לאולפן את האורח המיוחד שלנו, יהל חזן, מחיאות כפיים בבית! תודה. יהל חזן, הוא לא סתם איזה עוד אומן מן השורה, הבן אדם הזה, לא רק שהוא בונה בובות, ואנחנו נדבר פה על בובות כל התוכנית, ונראה בובות מדהימות שבנית, הוא גם בונה אותם, הוא גם מפעיל אותם, הוא מפעיל לא רק פה, גם בעוד ערוצים אחרים, גם יש לו תיאטרון, ילדים, עם איזה מיליון הצגות, שגם אותם עליהם נדבר וגם עליהם, אותם נראה. ובנוסף הוא כותב ויוצר, ובקיצור, מאוד עסוק. תודה. מה יהיה לי, יהל? וואו, ברוך השם, מעולה, פורים שמח. פורים שמח. פורים שמח. כל כך כיף להיות פה, איזה אווירה, איזה שמחה. תשמע, פורים, מה יש בפורים? יש מגילה, יש מגילה, יש את המגילה, שזה הסיפור של פורים. אגב, אולי נעשה פה אחשוורוש ואמן? מעולה, יש לי בובה מצוינת לאמן. כן? אנחנו ננסה לאלתר משהו, באמת הכל אנחנו ממציאים באותו רגע. אבל פורים זה גם סעודה ויין משמענו, אבל זה תחפושות ומסכות, לא כאלה של מסכות, מסכות של פורים. מסכות אמיתיות. ויותר טוב ממסכות אפילו, זה בובות. זה פשוט עולם מדהים. עולם, עולם שלם. למה? בובות. מה פתאום, איך התחלת עם בובות? מה פתאום אתה בחרת בדבר הזה דווקא? תראה, אני גם שחקן, חוץ מזה שאני מפעיל בובות. כן. ושחקן שעולה לבמה ועושה איזשהו קטע, זה כיף, זה נחמד, שרואים שחקן. נכון. אבל שחקן עם תלבושת זה עוד יותר כיף. ברור. נכון? זה יותר צבעוני, זה יותר מעניין, יש פה משהו שהוא לא שגרתי. נכון. עכשיו, אם השחקן בנוסף לזה שמים עליו גם תאורה מיוחדת. זה עוד יותר מעניין, ועם מוזיקה עוד יותר. ברור. אבל בנוסף לשחקן הזה, שהוא בסופו של דבר מוגבל, אנחנו נותנים לו איזשהו דמות נוספת, שהוא, בתור בן אדם, יכול להחזיק ביד, היא פתאום מדברת איתו, היא פתאום יכולה לעשות שטויות. הנה, יש לנו פה, כמובן, החינון הוא מראש כל מיני בובות נכבדות. מי זה? גדול. זה גולי התרנגול. גולי התרנגול. הוא עשוי, דרך אגב, עוד נדבר על איך עושים בובות, כן. אבל הוא עשוי מספה. מה זאת אומרת מספה? ספה ישנה. שמישהו זרק, כן. היה בספוג, אתם רואים את החומר הזה, קוראים לו ספוג. כן. וגולי, לקחתי את הספה הזאת ופיסלתי ממנה את גולי. זהו, באמת, איך אתה מפסל עכשיו מקור? מה, אתה מדמיין את המקור ואתה... אתה מדמיין את המקור ואתה פשוט חותך אותו, איך זה עובד? אני לא יודע, זה לא אני מפסל, זה הוא. אז, כן, אותך יהיה, אני שואל, סליחה, כן. גולי. אין בעיה, פשוט אני כל הזמן חושב שמדברים עליי, כי אני במרכז העניינים כזה, אתה מבין? כן. אז מה שאלת אותי? תגיד לי, לא מפריע לך, נוצר, אתה מדי פעם את התש? אמצ'י! לא ידעתי, זה הגיוני. אמצ'י! אוקיי, חבר'ה, טישו בהפקה. בסגרו לי שנייה אחת, אני שואל את יעל, אז איך באמת אתה חושב על המקור ועל הצורה ועל הגודל? החלק הראשון זה לתכנן. כל בובה שאני יוצר, אני מתכנן אותה מראש, אני מצייר איזושהי סקיצה שלה, או לפעמים כשהשתכללתי קצת, אני כבר עכשיו מצייר לפעמים בראש את הסקיצה. אני יודע מה אני רוצה. אני מתכנן כמה חלקים יהיו לבובה. לדוגמה, גולי התרנגול, יש לו גוף שעשוי מחתיכה אחת של ספוג, ויש לו ראש שעשוי מחתיכה שנייה, ויש לו את שני החלקים של הקרבולת, שזה עוד שתי חתיכות, ושתי העיניים שהן גם נפרדות. וגם לכל עין יש לנו פה, היא מורכבת מ... כדור של העין, יש לנו פה את האישון שהדבקתי אותו, יש לנו פה את הפס השחור של הריסים, ואת החלק העליון, ואז כמובן יש את כל התוספות. ואיך אתה מחליט, עכשיו שגולי זה הכל שלו, ואיזה טיפוס הוא, אתה יודע, יש אנשים, יש בובות עצבניות, טיפוס מצחיקות, יש כל מיני סוגים, איך גולי קיבל את האופי שלו? ההבדל הגדול בין בובה לבן אדם, זה שבובה היא מאוד מהותית. אוקיי? אם אתה רואה, אני מפסל עכשיו בובה, זה לא כמו בן אדם, ואני יכול להיות בן אדם עצבני, כאילו, לגלם בן אדם עצבני, לעשות פרצוף עצבני. אוקיי. אוקיי? זה לא רגש, זה אופי. אופי עצבני זה אחד כזה. כן, אוקיי. אתה רואה שהוא עצבני, למרות שהוא גם יכול להיות שמח, העצבני הזה, נגיד. אבל הוא עצבני. זה כאילו כמו רשע ששמח. זה רשע ששמח. או לדוגמה, אני יכול להיות בן אדם כזה תמים נורא. מנהיים גדולות, בתור שחקן, אני יכול לעשות המון דברים, כי יש לי מימיקה של הפנים, קוראים לזה מימיקה. מה זה מימיקה? יכולת להזיז את שרירי הפנים. נו, לבובה אין מימיקה. לבובה אין מימיקה. לכן בובה היא הרבה יותר מהותית וחדה, וכמו תרכיז.
בובה יתרכיז. גולי, הוא תמיד יישאר גולי. תמיד יהיה לו את הפרצוף הזה, עם העיניים הגדולות והתמימות שלו, שהן נראות קצת עייפות, נכון? כן. הוא תמיד יהיה, אי אפשר להפוך אותו לבן אדם ערני והיפראקטיבי. למרות שהוא אמור להריד כולם בבוקר, הוא יישאר. הוא תמיד יהיה היפראקטיבי קצת עייף. כן, כן. אוקיי? היפראקטיבי ילדים זה שהוא ככה קופצני, ונטה להישאר במקום. זה מישהו, כן, שיש לו המון המון אנרגיה. וזה כיף בבובה מאוד לעשות את זה. וואו. איזה יופי, אתה אפילו חושב על הפה בפנים ש... כן. איך זה ייראה. אחד הדברים הכי חשובים בבובה זה שהפה יהיה מעניין. תראה לילדים במצלמה, תראו את הפה. איזה יופי. אוקיי, אז הפה של בובה, כן. אני מדבר פה על בובות פה, יש כל מיני סוגי בובות כמובן. כן. אנחנו מכירים בובות חוטים, בובות כף יד שקוראים להם בובות כפפה, בובות מוט שמחזיקים מלמטה. כן. יש בובות גדולות שהבן אדם נכנס לתוכן, ואז משית את היד ומפעיל את הפה. בובות גוף. תחפושות, בובות גוף. תחפושות, מסכות, יש המון דברים שקשורים לעולם הבובנאות, אבל אנחנו מדברים פה על בובות פה, זאת המומחיות שלי. אוקיי. אני מאוד אוהב להפעיל בובות פה ובובות אצבע, תאמת. אני אוהב מאוד להפעיל בובות אצבע. אבל זה כבר סיפור אחר לגמרי, זה להצגות קטנות כאלה. בובות פה, מאוד חשוב, הן כל הזמן פותחות את הפה. אוקיי? נכון. כל הזמן פותחות את הפה. דרך אגב, בעולם התיאטרון של פעם, תיאטרון הבובות, לא היה דבר כזה בובות פה. לבובות לא היה פה נפתח בחיים. אני מדבר איתך לפני 200 שנה, מתי היה לבובה פה נפתח? אם זה תנין שצריך לבלוע מישהו. אוקיי? התנין בולע עכשיו את המן הרשע, בונים לו פה, אבל למן הרשע עצמו. אני רוצה להגיד לך משהו, גם לילדים פה, אני מגלה פה סוד כמוס לפרה ולסוס, שיעל ואני, גילוי נאות זה נקרא ילדים שאני מספר את האמת, אנחנו משחקים ביחד בהצגות של, אני משחק בהצגות של יהל, ושם אנחנו מפעילים גם את הבובות, גם אני מפעיל בובות ומשחק, ואם כבר אתה מראה לי בובה של... רגע, אני חייב לומר שרביב הוא שחקן מצוין. תודה רבה, אין אומרים שפרו של אדם, אין להם קצת, וכנראה שזה היה קצת, סתם. אני רוצה לראות לכם גם אני בונה קצת בובות, אבל כל מיני מסוגים שונים, ואם כבר הראיתי לי דגולי שהוא תרנגול, תרנגולת? תרנגול. אוקיי. שומע? טוב. אז אני רוצה לראות לך בובה בלי פה, שגם אני בניתי בובה של תרנגול, מתוך הצגה של רבי עקיבא שאני מפעיל. יש את הסיפור של רבי עקיבא שזה, כמו שאתה רואה, הנה הבובה שלי, הנה תרנגול. ובלי פה, הוא אמור בכוונה, אני רגע מראה לכם, אני עומד רגע, ונראה לכם שהוא מתלבש בעצם על החגורה בהצגה, וככה אני מדבר, ויש לי בובה שאני אומר, הנה בובה תרנגול, והוא מדבר ככה. אוקיי? קצת כמו גולי, אולי. בסדר? אז הבובה הזאת היא נועדה לסמל תרנגול, אתם רואים שהיא מלאה נוצות וכאלה, נכון? אולי תגיד לי מה של הבובה הזאת, איך היא? מה אתה אומר כבובונאי? בובה מקסימה, מאוד שונה מגולי. כן. כשאנחנו מסתכלים על שתיהן, אנחנו רואים כמה עולם הבובות הוא עולם רחב. אין שום קשר בין שתי הבובות האלה, חוץ מזה ששתי מייצגות דימוי של אותו דבר, שניהם דימוי של תרנגול. נכון. אבל תסתכל על, נגיד, אפילו על הפרופורציות בין הגוש, הרוף, הרוף, הרוף לגוש, בין הרוף לגוש. הרוף של העוף הזה הוא בגודל שכמעט כל הגוף, לעומת שלך. נכון. פה יש לנו בובה שיש משהו בבנייה שלה שהוא יותר ריאליסטי. נכון. היא לא ריאליסטית, היא עדיין דימוי, היא לא נראית כמו תרנגול, כי אפשר לעשות בובה. אבל יותר מזכירה תרנגול במציאות מאשר... נכון, נכון, היא יותר מזכירה, והכל פה שאלות של סגנון, ומה אנחנו רוצים לשדר, ומה התפקיד שלה בהצגה. נכון, נכון. אם התפקיד של הבובה הוא תפקיד להיות דמות מצחיקה, אז היא צריכה פה נגיד יותר גדול וקשקושים כאלה. אם התפקיד של הבובה הוא לסמן לנו תרנגול, תרנגולי יותר. רק כדי לכן, תרנגולי. הוא צריך להיות תרנגול. אז מספיק שהוא יהיה ככה. לא רק מספיק, יותר טוב שהוא יהיה ככה. כן, עכשיו שאלה, אם כבר אנחנו מדברים, למה בובה כמו גולי, ובטח תראה לי עוד איזה אחת, או שתיים, או שלוש, או עשר, או 18, למה דווקא היא מצחיקה יותר מ... למה בובות מצחיקות ילדים? ילדים, אני עושה להם בובה, ישר הם מתחילים לצחוק. נכון, ילדים, אתם רואים בובה, ישר זה מצחיק. ואתם רואים את גולי, יותר מצחיק, שהוא אומר, פאפה, מאשר... פאפה, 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 פאפה. אם אני אעשה את זה, זה יהיה פחות מצחיק. פאפה, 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 פאפה. נכון. אז למה באמת בובה... קודם כל, אני חייב לומר לך שיש ילדים ממש קטנים שמפחדים מבובות. הבת של אח שלי... אולי זה בובות של נראות מפחיד. כן, הבת של אח שלי, היום היא ברוך השם יותר גדולה, היא לא מפחדת מבובות, אבל כשהייתה ילדה, הבת 3, הייתי מוציא איזה בובה באירוע משפחתי, היא הייתה צורחת ובורחת. אז הייתי יודע שכשהיא נמצאת באירועים משפחתיים, אני לא מביא בובות. אני רואה, אם כבר דיברנו על לפחד מבובות, תראה איך הדברים מתחברים. יהל ואני משחקים בהצגה שנקראת נס במדבר. נס במדבר לחנוכה ומלך המדבר לכל השנה גם. נכון, נכון, אמת, אמת, אמת. ובהצגה הזאת, חלק מהסיפור, אגב, שעל פי המקורות וזה, נכון, זה סיפור ש... יש אריה, אריה שמופיע
במדבר, ובא לשמור על היהודי שבעצם נשאר לבד במדבר. והיהודי חושב שהוא טורף בהתחלה. הוא חשב שהוא בא לרעתו, בעצם אריה בא לשמור עליו. אנחנו מוצאים את בובת אריה, אולי נראה אותה בזדה, יש פה את הבובה של אריה? את האמת, דווקא אריה לא פה? לא פה. אבל בובה, הוא בובה ש... יש את אריה שלי, תכף אנחנו נראה אותו, אבל האריה של יהל, הוא בובה של אריה, שרואים שהוא בובה של אריה. זאת אומרת, הוא לא ריאליסטי. ועדיין, ילדים מאוד מאוד מפחדים שאנחנו מתחילים לרוץ איתו, ויש כאלה שבוכים. נכון. עכשיו מה, אנחנו אומרים להם מראש, זה בובה, זה רק בובה, למה אתה מפחד? למה בכל זאת הם מפחדים בבובות? אז חשוב באמת, קודם כל, בהצגות כאלה, ברגע שאני אומר מראש, זה משהו שלנו, אבל לקח לי המון זמן ללמוד. כן. לפני ההצגה אני צריך לומר, ילדים, הולכת להיות פה בובה של אריה. והאריה הזה הוא רק בובה, ולפעמים אני מוציא אותו, זה תלוי בקהל. אם זה קהל של ילדים בכיתות ד' ה' ו', אין שום צורך לומר את זה. כן. אבל אם זה קהל של קטן. משפחות, שמגיעים ילדים בגיל 3, תמיד אני מוציא אותו. ואני חושב שככל שהפעלת הבובה היא יותר טובה, והם יותר נכנסים לעלילה, אז... הם מאמינים יותר. הם מאמינים. אז בואו נראה לך את האריה שאני עשיתי. זה מסכת, בובת מסכה, נכון? מדהימה. אפילו תדע לך שבמיוחד הלכתי לקנות את הפרווה מתל אביב, נסעתי לקנות מיוחדת וזה, ואפילו הוספתי עוד אלמנט קטן שזה זנב. אתם רואים שהוא לא מחובר לגוף, נכון? אבל כשאני מחבר אותו מאחורה, אז זה נראה כאילו יש לי זנב, והנה עכשיו אני אשב אחורה, אם יראו אותנו במצלמה מרחוק, ואני אגיד, שלום לך. אה, אריה, אריה, בק, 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 תיקח אותי מפה, תיקח אותי מפה, אני לא יכול, לא יכול עם האריה הזה, לא יכול, לא יכול, לא יכול, יש פה תרנגול, אולי אני אוכל אותו. כבר אין פה תרנגול, אדון אריה, אבל אני אביא מישהו אחר, אולי, לא מהתרנגול. מה תגיד לי, אולי, על הבחור הזה? וואו, מה זה? רק רגע, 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 אני רק מספר פה, מחילה, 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 אני מספר פה שזה בובת מסכה שמאפשרת לי, אתם רואים שחתכתי למטה את הפה, והפה שלי בעצם הוא זה שמדבר. ואז אפשר ללבוש את המסכה אפילו כל היום בפורים. לגמרי. להיות אריה כל היום, ולאכול ולשתות ו... מסכה של חצי פנים מאפשרת לנו בעצם שאנחנו יכולים כן לעשות תנועות עם החצי התחתון, כן, כן. וכן רואים קצת מפני השחקן. זה היה באיטליה, היו משתמשים בכאלה, קוראים לזה מסכות דל ארטה. ודרך אגב, רציתי לומר על היופי בבובה שלך, של האריה, שמסכה, בובה, זה לא בדיוק בובה, זה בובת מסכה כזאת, שאתה בעצם לא צריך לשים על הגוף שלך גם משהו. נכון. אתה נשאר בעצם דמות אחרת, וזה חלק מההצגה, לשנייה, בשנייה אחת אתה הופך את הראש שלך לכזה, ואנשים לא מצפים לזה גם. נכון. כי הם יודעים שיש פה רק משהו שבא לתת איזשהו רגש, דימוי. אגב, הזנב מאוד מוסיף לי, שאני הולך ונשאר ואני אומר, אריה, אריה, הוד רומם אותו, מתהדר, אז הזנה... אריה, אריה! מי זה? הם קוראים לי מלפלף האטלף. מלפלף האטלף? הוא האטלף של אדריאנוס קיסר. מכירים את אדריאנוס קיסר? בטח. אדריאנוס קיסר הוא הדוד של אונקלוס. יש לי הצגה על אונקלוס. כן. הצגה מדהימה. כן. ומלפלף האטלף כל הזמן אומר שטויות שמעצבנות את הקיסר. כמו לדוגמה? הנה הגיע אונקלוס האחיין שלי. אדוני הקיסר, הגיע אונקלוס האחיין שלך. זה מה שאני אמרתי בדיוק. סליחה. ותפסיק לומר סליחה כל הזמן. סליחה. אמרתי, תפסיק לומר סליחה. כן, סליחה. אני אעשה ממך עוף צלוי! יפה מאוד. עכשיו, זה מדהים שאתה השחקן, מדבר עם בובה, שהיא מדברת אליך שזה אתה, ועדיין זה דמות נפרדת, מבינים את ההבדל, זאת אומרת, יש בו חיות ממש. תודה, תודה, תודה. יש גם בך הרבה חיות. יש הרבה חיות? כן, הרבה חיות. אגב, אני אגיד לכם משהו מאוד חשוב לילדים. להפעיל בובה זה מאוד מאוד דומה לכניסת הנשמה לתוך הגוף. וואו, מה אמרתי עכשיו? מה עכשיו נשמה? אנחנו בפורים, אחרי כמה כוסות שתייה, אני לא מצליח להבין דיבורים כל כך. רגע, רגע, אני אסביר. עמוקים. תוציא רגע את לפלפון. מה זאת אומרת? תוציא אותו מהיד שלך רגע. מה פתאום, אתה לא רוצה... תוציא. לא, אל תוציא. הופ. הבובה בעצם היא רק חתיכת בד שנראית בלי חיים. אוי ובוי, רבי, צריך לעשות לו הנשמה. תעשה להנשמה, רגע, רגע. תחיה אותו, תחיה, נו, קדימה. אנחנו מאבדים אותו. קדימה, רגע, אופ, הצלחנו, הצלחנו, יאה. חשבת לחיים. תראו מה זה, שמכניסים את היד. אל תעשה לי את זה שוב פעם, זה היה נורא. הוא מקבל חיים, ממש כמו שהשם מכניס לנו נשמה לתוך הגוף. זה מדהים, זה פשוט מדהים, אפשר ממש ללמוד על זה, את יודעת, איך זה עובד כל הזה. תשמע, אומרים שהרי המהר"ל מפראג בנה גולם. נכון. אז בובה היא גם סוג של גולם. יש אפילו דיון הלכתי אם גולם מצטרף למניין או לא. מה זאת אומרת, מה, אני לא מצטרף למניין? נראה לי שבסוף נפסק שלא. איזו בסה, אני כל כך רציתי להשלים לכם עניין. יו, אני יכול להיות חזן, אני יודע לקרוא בכל מיני מסכים, ולהתפלל, ומה? אתה לא קשר. ככה
אתה אומר לי? סליחה, אבל אני לא, אני הייתי מצרף אותך למניין, אבל... הוא אמר שאני לא כשר, ואתה כשר? אני הוא יכול... תביא את האצבע. אתה לא נורא... אך! יפה מאוד. תגיד לי, איך בעצם אתה חושב לעצב אותו ככה? תכננת שככה האוזניים שלו יהיו ככה, והעיניים כאלה גדולות, זה או שזה קורה עם הבנייה? אני לא תכננתי שום דבר, זה הוא תכנן. טוב, אז עזוב, יודע מה, סליחה על השאלה. יהל, יש בובה אחת שאני מאוד אוהב ממלך המדבר, קוראים לו ג'מל. זה בובה, אני אסביר לכם ילדים, זה בובה, הוא מוציא אותה עכשיו, זה בובה גדולה, שממש היא נראית גמל, היא בובה ענקית. תרבה משמע גמל, כן. הנה, בבקשה, תראו את בובה. כל העיצוב של העיצוב כל כך מגומלל. כן, קוראים לו ג'מל, שזה גמל בערבית, כאילו. איזה חמוד, וואי, איזה יופי. וואי, התגעגעתי לך, רביב. שלום, בוא תן איזה בוסה. מה? נו, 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 את הנשיקות שלך. אני יכול לחלות גרח. איזה חמוד. אני רוצה להראות לכם קטע מההצגה, מלך במדבר. זו הצגה מצוינת. בואו נראה קטע ותכף נחזור. תיק לחלום על עיר ירושלים. הדרך ארוכה ומלאה בסכנות. אבל אני מוכרח ללכת. דרך המדבר מלאה חיות רעות. שמע ישראל. באמת אני אומר לך. חכם סומסום, אתה יודע שאני חייב להגיע לשם, נכון? למה אתה חייב להגיע לשם? למה אני חייב להגיע לשם? למה אתה חייב להגיע לשם? אפשר לחיות, יהודי יכול לחיות בכלל במקום הזה, מצרים, יהודי צריך לחיות בארץ ישראל. למה אני מת? אין מה לעשות, מה לעשות, זה מה לעשות. חכם סומסום. אולי תקנה כך. כך אחד או שתיים. או שלוש. כמה עולה כך? אחד בשתי דינר, שתיים בעשר. לא, לא, אני לא יכול להרשות לעצמי. אתה יודע את הסיפור שלי עם הנדר, נכון? עוד פעם הסיפור עם הנדר. חכם סומסום. טוב, מה הסיפור עם הנדר? אתה רואה את התיבה הזאת? התיבה. היא לא רק שלי. אני יודע. היא הייתה פעם של סבא שלי. על אבא שלו. נכון. זכרונו לברכה. אמן. סבא שלי. כן. כל כך חלם להגיע לארץ ישראל. חלם, הגיע, לא הגיע. הוא לא הגיע. לא הגיע. אבל כל יום הוא שם כמה דינרים בתיבה הזאת, כדי להגיע לארץ ישראל. ולא הגיע. יאללה, חלס, טוב, בוא נעזוב את זה. רגע, רגע, אבל חכם סום. חכם סום סום. מה? אבא שלי. אבא שלך, על אבא שלו. זכרונו לברכה. כן, כן, גם הוא חלם להגיע. זכותו יגן עלינו עדת. אמן, אמן, אמן. הוא גם רצה להגיע לארץ ישראל, וכל יום הוא חסך כמה דינרים בתוך התיבה הזאת. כל יום. כל יום. והגיע, הגיע או לא הגיע? לא הגיע. לא הגיע, זכרונו לברכה. זהו, לא הגיע. הוא כל כך רצה שהתיבה תתמלא, כל כך רצה, ואז הוא יוכל סוף סוף לעלות. אתה יודע מה? אבל חכם סומסום, דומה זאת אני. זכרונך לברכה. לא, אני עדיין חי חכם סומסום. אבל אם אתה תלך, אתה תהיה עליך השלום. מה? זה לא מעניין אותי. זה מסוכן. הלב שלי בארץ ישראל. המדבר, יש שם שודדים. יש שם עריות. יש שם זאבים. יש שם מדבר חם. מה? זה מסוכן. אני יודע זה מסוכן, אבל אתה יודע מה, חכם סומסום? נו. הלב שלי בארץ ישראל. ואני נודר נדר שביום שהתיבה תתמלא, ביום שהתיבה תתמלא, באותו יום אני עולה לארץ ישראל. באותו יום. לא מעניין אותי. אתה יודע מה? מה? תראי שמה. אתה רואה ליד הפירמידות? תיירים. יש תיירים. תקשיב מה נעשה. אני אמכור להם כאחים. הם ירגישו יבש יבש בגרון, ואז אתה תמכור להם מצבטוטו. יאללה, נעשה משהו מעשי. יאללה, בוא, בוא, יאללה, בוא. סליחה, סליחה. איך אומרים מצבטוטות באנגלית? בטטה ג'וס. בטטה ג'וס? איזה הצגה. וואו. מלך המדבר. אין כמו מלך המדבר, אני מת על ההצגה הזאת! מת עליה! מת עליה! לא איפה לומר שאתה מת, אתה חי. תרגע. אני שתיתי קצת, אז אני קצת... זה נכון שהוא פנומן בהצגה? כאילו אוהב... פירומן. פירומן, פירומן. הוא אוהב להדליק דברים ולשרוף אותם. כן, אבל אנחנו מדגישים, זה לא חינוכי. ג'מל, אתה צריך להפסיק לשרוף דברים. אסור לך לשרוף דברים, די. אני מצטער, אני פשוט... אני גדלתי במדבר כל החיים. כן. וזה השפיע עליי. ואני מצטער. טוב, תשתדל בלי נזקים, בסדר? כן, יש לך מים, היבשת לי קצת טריקה. מתי שתהיה את הפעם האחרונה? נראה לי בפורים שעבר. יש לך אולי קצת משהו? לא, תגיד לי, מי הבן אדם או הדמות או הבובה הכי מטורפת שהרכבת, שיש רחבה עליך? הדמות! כן? הצחקן הכי מטורף. מי? אז ככה, יש הצגות שרוכבים עליי רביב אחד. הוא איזה אחד, כזה אחד, אחד. אחד, אוקיי. וזה אחד יהל.
אתם רוצים לראות איך אני רוכב? כן. אתה יודע מה, בוא נעשה את הקטע שאנחנו רוכבים אליי ברשקיה. רוכבים פה בתוך ה... באולפן נעשה את זה? באולפן, קדימה, קדימה, קדימה. בוא נעשה את זה. אופה, קטע מההצגה. מלך המדבר. כן, רגע שנייה אחת, ניקח את זה אחורה. בבקשה. כן. אז אתה לוקח אותו, נכון? נכון, נכון, נכון. היי, תזהר שאני לא אמות מבינקוינג. אתם רואים איך במעבר הוא קצת מת. כן. עליו השלום. אבל הנה הוא חי שוב. טוב, תרכב עליי, נו, יאללה, שיהיה. עוד רגל אחת. רגל אחת. עוד רגל. עוד רגל. ואנחנו רוכבים לעבר השקיעה, שים לב, אתה מושך בעין, באוזן שמאל. כן. ברגע שאתה מושך, הוא מתחיל לדהור לעבר השקיעה במהירות, שאתה לא תאמין. מה אתה אומר? מוכן? רגע, לא. מה קרה? אני לא יכול, יש לי בעיה. איזה בעיה יש לך? אני יהודי. זה באמת בעיה? לא, זאת לא בעיה, זאת זכות להיות יהודי. אז מה זאת אומרת, יש בעיה? אני לא יכול, עוד מעט שקיעה, השבת נכנסת. על מה הוא מדבר? אין לי מושג, אז מה עם שקיעה? לא, לא, עכשיו... עכשיו באמת פורים, לא שבת, אבל... כן, עכשיו פורים, אבל, אבל? אבל. אבל? אבל, ג'מאל. רגע, רגע. אוי. אוי ואבוי. רביב, מה עשית? אולי, אוי ואבוי, סליחה. אולי תראה לנו שני... אנשים... וואי. דמויות, חייזרים, כבר לא יודע איך לקרוא להם. אז עכשיו, אני אראה לך שני מפלצתונים. או, מפלצתונים. זה חלק מפרויקט. בבקשה. שהוא בעצם חלום, זה לא חלק מהתיאטרון. אוקיי. זה חלום שהגשמתי ממש לא מזמן. הוצאנו כבר סרטון ראשון, ובעזרת השם אנחנו רוצים להוציא עוד הרבה הרבה סרטונים, שקוראים להם המפלצות של רבנו. אוקיי? רבנו, אני מתכוון לרבי נחמן, בברסלב. כן, כן. שאמר כל מיני דברים חשובים, כמו מצווה גדולה להיות בשמחה, נכון, אסור להתייאש. נכון. ואנחנו רוצים לשדר את זה לעולם. אז תראו את זה. יש לנו פה שני מפלצתונים, אוקיי? לאחד הזה קוראים לנדה. לנדה? יש לנו את בוז'גלו, כן. אתם רואים שיש לו יד מיוחדת שאני מכניס את היד שלי אליה. סליחה. אני אביא את בוז'גלו. למה? בוא נתחלף, או שאתה רוצה דווקא את בוז'גלו. לא משנה, לא משנה. בוא נתחלף. אני בדרך כלל המפעיל של בוז'גלו. אני אלנדה. והמפעיל של לנדה זה חבר אחר. איזה מתוקים. עכשיו שימו לב ילדים למשהו. רגע, קודם כל, רביב, תכניס את היד. זהו. כי אם אנחנו מכניסים קודם כל את היד של הראש, בוא נכניס את היד של הראש. אי אפשר להצליח להכניס את האצבעות לתוך היד. נכון. אוקיי. רגע, זה עובד. ככה זה עובד. יש ארבע אצבעות, דרך אגב, כמו שאתם רואים, ארבע אצבעות בלבד. איך אנחנו מתמודדים עם זה שיש ארבע אצבעות? אני מכניס לפה שתי אצבעות. יש איזה גם עניין הלכתי, שלא תעשה לך פסל וכל תמונה, אז אנחנו עושים את זה לא כמו דמות של אנושית אמיתית. וגם פשוט ככה מעצבים, בובות. כן. המון פעמים. רגע. הנה. אוקיי, אז אתה רואה, ההבדל הגדול בין הבובות האלה לבובה של ג'מאל, לדוגמה, או גולי התרנגול, הם שהם בובות טלוויזיה, או בובות צילום, נקרא לזה ככה. אנחנו יכולים לראות אותם כאן בערוץ 2000, והמפעיל יושב איפשהו במקום מאוד מאוד נמוך, מרים את הבובה גבוה, אני אעשה את זה כאן נגיד, אני נמצא כאן למטה. רגע, אני שואל הרצפה איתך. אוקיי. שנייה אחת. אוקיי. מה קורה? לנדה? רגע, איפה אתה? הנה, אז עכשיו, רביב, תרד עוד קצת עם הראש. אוי ואבוי. הנה. הנה ככה. ופתאום זה נראה כאילו אין רביב. אתם רואים? יש רק לנדה. וכשמסתכלים עליי גם, יש רק בוז'גלו. נכון. מה העניינים, לנדה? מה קורה? מה העניינים? בסדר. הלאה. אתה בא השנה לציון? בסדר, אני בא לציון, אתה בא? אבל עכשיו פורים, הגיע הזמן קצת לעשות איזה שמח, אתה מוכן? נכון, נכון, נכון. אם לא אנחנו נעשה שמח, מי יעשה שמח? שתית כבר? וואו, וואו, תשמע, לא. אבל אתה יודע מה? מה? אני אגיד לך את האמת, השמחה האמיתית היא פה, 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 פה. אתה רואה מה זה פה? בלב. לא, זה בד וספוג וזה. אבל זאת הכוונה שלי. אתה מוכן? מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה תמיד, תמיד. אז אפשר לראות אותנו, שאנחנו נמצאים כאן למטה, אבל כשרואים את התקריב של הבובות רק במצלמות, פתאום זה נראה כאילו יש פה רק בובות ולא רואים אותנו. נכון, אף אחד לא יודע שיש מישהו למטה. כן, כן, זה פשוט נהדר. אז בוז'גלו, אני יכול לעלות? קצת קשה לי פה. מה אכפת לי אם קשה לך? אני פה העיקר, לא אתה. תרחם עליו, נו, תעלה. טוב, טוב, בסדר. יאללה, גם אתה תעלה. קדימה. בוא נעלה חזרה. זה מאוד מאוד קשה. מאוד קשה וקצת... וואי, זה ממש קשה ממש, איזה קטע.
אבל זה חלק מהמקצוע, לומדים, והשרירים מתרגלים גם. וואו. אתם רואים שההבדל הגדול בין בובת טלוויזיה לבין בובת תיאטרון, זה שבובת טלוויזיה, החור שלה, שבו אליו אני מכניס את היד, הוא פה למטה, אוקיי? כדי שאני אוכל בעצם להרים אותה גבוה למעלה ולהסתתר. אם יש, יש בובות עם, עם כף יד כזאת, יש בובות עם, עם שני מוטות שמחזיקים את היד, יש כל מיני סוגים כאלה, יש בלי ידיים, כמו לדוגמה, אני אראה לכם פה בובה נוספת מאוד מיוחדת. קח את לנדה, אתה יודע מה, אבל אולי, לפני שניקח אותם, נראה איזשהו קטע קטן מהפספוסים שעשינו למפלצות של רבנו. קטע קטן שבו אנחנו מפעילים את שתי הבובות, אני וחבר יקר שקוראים לו דולב מסורי. דולב הוא גם כן ביחד איתי מפעיל את המפלצות של רבנו, הוא גם ככה ברסלבר וכמוני. קטע שיצא לנו, צילמנו את הכל ופתאום נשפחנו מצחוק ככה. כי פספסתם בדרך. כי היה לנו איזשהו פספוס. בואו נראה, בואו נראה את זה. לנדה! בוזק לו. אתה יודע מה רבנו כותב? מה? הוא כותב שעדיף להיות פטי מאמין לכל דבר, מלהיות חכמולוג שבוסף, שבוסף. מה אתה מבין שם? שבוסף. מה? תוריד, תוריד את הבובה, אתה לא תוריד את הנוח קצת. מלהיות חכמולוג שבוסף. אני צריך את זה ליד איש. שבוסף. אתה לא רוצה להיות חכמולוג שבוסף. איך מתבלבלים, מה זה קשה? זה קשה, אבל זה חלק מהכיף גם. מה העניינים? שלום. מה המצב? מי זה? מי זה? מי זה? מי זה? מי אתה? מי אתה? מה, אתה טוקי? מה, אתה טוקי? כנראה שזה טוקי. כנראה שזה טוקי. אוקיי, טוקי מתוק. טוקי מתוק. אל מי הוא מדבר כל הזמן? אתה יודע לדבר? אתה יודע לדבר? איך קוראים לו? איך קוראים לו? נו, איך קוראים לו? נו, איך קוראים לו? יעל, אני שואל אותך. יעל, אני שואל אותך. רגע, רגע, תירגע קצת, קשקשת. למה להירגע? קשקשת. כל פעם אני בפלא מזה, איכשהו הוא לא שם לב שנדברים עליו, ופתאום הוא זורק איזה משפט. הוא זורק איזה משפט. לא, אני אמרתי שאתה זורק איזה משפט. לא, אני אמרתי שאתה זורק איזה משפט. מה יהיה? מה יהיה? אוי ואבוי. מאיפה לי לדעת מה יהיה? אתה קולט? אתה רואה? פתאום הוא אומר איזה מילה. רגע, אבל זה בובה לדוגמה שאתה, שגם אתה מכניס מלמטה את היד ומדבר. יפה, יפה. אז הבובה הזאת, קודם כל בובות של ציפורים. כן. אני משתמש בהם בתיאטרון, וגם אני מכניס את היד מלמטה בדיוק כמו בובות טלוויזיה. אוקיי. בניגוד לבובות טלוויזיה רגילות, הבובה הזאת משמשת בדרך כלל לתיאטרון, אבל היא יכולה להיות גם לבובת טלוויזיה, או בובת מצלמות. איך זה הופך להיות? אני פשוט מרים אותה, כמו שהרמתי את לנדה ובוז'גלו. הבעיה היחידה בספציפית פה בקשקש תעתוקי, זה שהוא בצבע ירוק. ומה הבעיה בצבע ירוק? יש לך בעיה בצבע ירוק? לא, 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 חס ושלום, אני... זה מעליב, זה מעליב! בטלוויזיה יש בעיה בצבע ירוק, כי לפעמים מצלמים על רקעים ירוקים כדי... כמו שראינו בקטע עם בוז'גלו ולנדה. נכון, נכון, נכון. אתם ראיתם שצילמנו עם בד ירוק מאחורינו. למה בד ירוק? לוקחים את הבד הירוק ומשתילים במקומו מה שרוצים. במחשב. במחשב, כן. באמצעות העריכה. אז יש לך בעיה עם זה שאני ירוק? אין לי בעיה, אבל אם אנחנו נשתיל אותך, נשתיל על כל הצבע הירוק... אז יראו עליו במקום המסך. במקום לראות אותך, יראו רק זוג עיניים ומקור. רגע, אני רוצה להגיד לך משהו מאוד חשוב. כן, כן. לי יש בובה של חמור. אוקיי? בובה של חמור, שגם אותה אני מכניס בעצם, כי אפשר לומר שאני מכניס אותו מהפה. ולא מאחורה, למרות שהיא נראית כמו ש... נכון? אז זה חמור שמדבר ככה, וזה החמור של רבי עקיבא, שהלך איתו בדרך. נח! יש לך אולי טישו? שים מסכה קודם. נכון, צודק. מה זה צריך להיות? סליחה. לא. מה? אין לי טישו, אל תנגב בכנף שלי. מה? לא יפה. זהו, זה, אתה רואה בובת חמור כזאת, שהיא בעצם היא מוכנסת מהראש, אבל בעצם מהגוף, תלוי איך... איך אתה מסתכל? גם פה, אני חייב לומר שבדומה לאריה, יש פה קטע אומנותי, מאוד יפה. אנחנו מצפים לראות חמור, נגיד, בהצגה, אז היינו מצפים שעלו חמור שלם. פה הקהל רואה רק ראש, הוא בכל זאת מבין שזה חמור, מדמיין שזה חמור, וזה לא מפריע לו, וזה לא חסר לו. זה חלק מהיופי. מה זאת אומרת מדמיין? אני חמור! סלח לי, אדוני. כן, אדוני. אל תהיה כזה חמור, טוב? מה? אל תהיה כזה חמור! עוד מילה אחת. עוד מילה אחת, ואני... אפצ'י! עשיתי עליו אפצ'י. אוקיי. אגב, אני רואה פה שיש לך פה נר. כן. מה זה הנר הזה? אוקיי, אז חשוב לי לומר שהנר הזה, הוא לא מצופה בד, דרך אגב. יש בובות שהן מצופות בד, כמו הבובות האלה, זה שומר עליהן. אפשר גם לעשות בובה לא מצופה בד. ולבובה לא מצופה בד יש גם כמה יתרונות. בפרט, היא מבובה שנעשתה בפיסול מגוש, או פיסול בגריעה. מה זה פיסול בגוש? אגב, אני רוצה להגיד לילדים, נדבר עוד מעט, עוד רגע, על איך עושים בכלל, איך אתם בבית יכולים לעשות בובות, או איך אתם יכולים להפעיל בובות, אם אתם רוצים לעשות טרוטון בובות, ואיך לעשות עם היד, ואיך להתחיל. אבל מה זה בפיסול? אני רואה שממש, כאילו, לקחת
בדיוק כמו בולי התרנגול שראינו מקודם, שעשינו מספה, גם כאן, כאן זה לא מספה, אלא קניתי ספוג בחנות מקצועית של ספוג, ועשיתי ממנו איזשהו עיגול, אתם רואים שגם הגזירה שלו מאוד מאוד גסה, בכוונה עשיתי אותו, היה אפשר לעגל אותו, שעות לעבוד על לעגל אותו, לא רציתי, כי רציתי שיהיה לו תקצורה של נר. זה חלק מהצורה. הוא לא רצה, כי הוא רוצה שאני לא אהיה עדין. לא, לא, אתה בחור עדין. אתה אמרת שאני לא עדין, ואני חושב ש... תסתכל, תסתכל. אוי, וואו, אוי, וואי, וואי, עוד שנייה אתה קורא את... זה לא תקרה בובה? היא לא תקרה? וואו. כי הספוג הזה הוא ספוג גמיש, יש כל מיני סוגים של ספוג. הספוג הזה ספציפית הוא ספוג גמיש. חלק מהיופי זה מה שאפשר לעשות עם בובה, שעשויה בספוג בגריעה, בגוש, קוראים לזה, היא יכולה לעשות כל מיני דברים עם מקבצ'צ'ים את הספוג. אה, איזה יופי. אגב, פיסול בגוש, אתה אמרת לי שהנר שלי הוא לא פיסול בגוש, הוא פיסול ב... זה פיסול במשטחים. מה זה אומר? זאת אומרת שאתה, בעצם מה שרביב עשה, הבאתי לי פה קצת ספוג כדי להראות לכם מה זה. שלום. יש לנו פה משטח של ספוג. המשטח הזה, ככה קונים אותו, קונים אותו לפי מטרים, ומדביקים אותו. הנה, אני עושה ככה, ופתאום נהיה לי פה עיגול, הוא יכול לראות כמו נר. נכון. כמו משהו כזה. זה בדיוק מה שהוא עשה. אז הנר המקסים של רביב, שדרך אגב יש לו גם מנגנון מיוחד, תראה לנו את המנגנון של כיבוי הנר. אני אגיד לכם משהו, הרוח לפעמים נושבת חזק, ואז יש בעיה. מה הבעיה, נר? אני עלול להיקבות. לא, לא, אל תעשה לנו את זה. זה לא אני, זה הרוח. רוצה לראות? כן. תסתכלו ילדים, אני מקווה שהרוח לא תקווה אותי. אני לא מאמין שהרוח קיבתה אותי! אוקיי? אז הנה, קבתה לו הנר. אני מראה לילדים איך זה נראה. אתם רואים, מאחורה יש לי כזה, יש לי בעצם נר מאוד ארוך כזה, שהכנסתי פה בחור. ואז אני יודע שאתם רואים את הנר מפה, ומאחור אני מושך והופ, אין נר. ומאחור אתם לא רואים את זה, כי אני מפעיל את זה ביד שלי. מנגנון של בובות, זה הדברים הכי יפים שיש, זה מפתיע. יש לי פה דרך אגב בובה, של יכולה, כמו שאמרנו, שיש בובה שיכולה להיות המן הרשע. וואו, בוא נעשה קטע עם המן והחשבירוש. אוקיי, אבל אני חייב להראות שיש לו גם איזשהו מנגנון. אה, בבקשה. אז יש לו איזשהו מנגנון. זה אחת הבובות שאני הכי אוהב להפעיל אותה בהצגה מלך המדבר, שהוא ראש החבורת השודדים, ויש לו מבטא ערבי כבד, והוא מאוד מאוד חמוד ומתוק, ותשימו לב שאין לו עיניים. רגע, יש לו זה. שימו לב שאין לו עיניים בכלל. למה אתה אומר שאין לי עיניים? בטח שיש לי עיניים. לא רואה עיניים, סליחה. מה אתה מדבר, אין לי עיניים? אבו... מה אתה מדבר, אין לי עיניים? מה לי, אין עיניים? לך אין עיניים. אבל אני לא רואה את העיניים, איפה העיניים? מה, איפה העיניים? אתה יודע מה? נו. תסתכל לי בעיניים. כן. תסתכלו לי אתם בעיניים. תסתכל. תסתכלו. כן. הנה. וואי! בוא נראה אותם קצת יותר מקרוב. כן. מה זה, אין לי עיניים. הנה פה, אין לי. אתם רואים, יש לו עיניים. זוג עיניים, רואים אותם. אבל העיניים האלה הן מוסתרות תחת גבות, ולא רואים אותן. שזה בשביל ההפתעה. אבל אז יש לי פה חוט, אני מושך פה בחוט, שמרים את הגבות. אה, יפה מאוד, פה מנגנון מאוד מיוחד. רגע שאני מושך את החוט, אחורה, אז רואים את העיניים. בוא נעשה קטע עם החשבירוש ו... מה, אתה רוצה לי קטע? בוא תעשה קטע. הנה, יש לי פה, אני ממציא פתאום, יש לי פה איזה כובע. אה, נהדר. נכון? נגיד שנדדה שנת המלך, עכשיו אנחנו עושים את זה. הביאו אליי בבקשה את ספר הזיכרונות. אני לא יכול לישון מרוב עייפות, משהו מטריד אותי. המן? כבוד המלך, מה העניינים לשמה שלי כפר העיניים שלי כפר... סליחה, כבוד מלכותו. שתיים בלילה, אתה לא הולך לישון? לא, אני בדיוק הסתובבתי פה בחצר ופשוט שכחתי משהו על הגז. שכחת משהו? והייתי צריך לקחת את התרנגול שלי לבטרינר. הבנתי. תגיד לי. כן, כבוד הוד מלכותו, כבוד נשמה עיניים, הוד מלכותו. כתוב לי בספר פה, שמרדכי היהודי... מי? מרדכי היהודי. הנודניק? הנודניק. אז זה אני לא אוהב אותו. הוא הציל אותי מבגתן וטרש, שרצו להרוג אותי. מה, הוא הציל אותך? כן, הוא הציל, לא חשוב, סתם, זה רשום פה, לא, לא סך הכל, לא. אני סתם שואל אותך שאלה. בטח, בטח, בטח. אם הייתי רוצה עכשיו
לעשות טוב למישהו שאני מאוד אוהב וקרוב אליי. אני יודע על מי אתה מדבר. עכשיו אני יודע. אל תדבר על מרדכי, תדבר על מישהו שאתה רוצה לעשות לו טוב. לא, לא קשור למרדכי. למי ארצה לעמיר לך לעשות יותר טוב ממני? ברור, אז אני שואל. כן? מה אתה היית מציע לי לעשות? בטח שאתה שואל, טוב שאתה שואל. כן. אתה יודע, עוד מלכותו. כן. עיניים, סליחה, לא עיניים שלי, עוד מלכותו. אני רוצה לומר לך משהו. דבר. ייקח סוס שרחב עליו המלך. אני, סוס שרחב על המלך? כן, ישימו אותו עליו, עם כתר מלכות בראשו. על מי? על הסוס? על הסוס. את הבן אדם, לא את הכתר. אוקיי. את הבן אדם שאתה רוצה לעשות לטוב, אני כבר יכול לדמיין את זה, וואלה, מה הוא יעשה לי? כן, גם אני. איזה תענוג, איזה תענוג, ככה על הסוס. ויקחו איש משרי המלך, נגיד מרדכי הזה. כן. אוי, זה נהדר. הוא יצעק לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. רגע, רגע, אני חושב, ככה יעשה לאיש אשר? אשר? המלך? המלך זה עם הם? מלך זה עם תף סופית. תף סופית. ככה עשה המלך אשר? המלך, המלך. המלך, נכון? אמרנו מלך עם תף סופית. כן? מה אמרת? חפץ? חפץ? ביקרו. ביקרו? ביקרו. ביקרו. כמו מיקרו גל, רק תמיד גל. ככה יעשה המלך. אוקיי, כן, ומה עוד? וזהו, וככה יצעקו וזה, ויהיה לו כבוד ונהדר, ויהיה לי הרבה כבוד ככה. אז אמן. כן? לא יכול לחכות, לא יכול להתאפק, אני יכול לחכות. הרעיון שלך פשוט מצוין. ידעתי, אין כמוני. תעשה כל מה שאמרת אחד לאחד. מצוין. למרדכי היהודי. אמן? מהר, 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 בנסגרן. עכשיו אני יכול ללכת לישון, לילה טוב. אוקיי. אוי, נהדר, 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 נהדר. נהדר. תראו... אז כלומר לך על, על, על הנר והחמור והתרנגול, כן. באמת מעניין, לך יש הצגה עם ה, על, על רבי עקיבא, הכל לטובה. נכון, נכון. ואני צילמתי סרט, סרטון, נכון. על אותו דבר, הם, אני חושב שהמסר הוא אותו מסר, אבל אפשר לראות שכל אומן שעושה את מה שעושה, עושה את זה כל כך שונה, כן. כל אחד מביא בעצם משהו מהפנימיות, מהנפש שלו, אפילו כמו שהנרות שלה שונים, כשם שנרותיהם שונים, כך יצרותיהם שונות. והכל נהדר ויפה. בואו נראה, יש לנו קטע מזה? יש קטע. קטע, בואו נראה את... את מילתא דבדיחותא, הכל לטובה. הכל טובה, רבי עקיבא. בבקשה. פעם אחת אני ורבי עקיבא הולכים בדרך, עם נר ותרנגול. טוב, הגיע חושך, צריך לישון איכשהו, וראינו עיר במרחק. ניגשנו לעיר וחיפשנו מישהו שיכניס אורחים, אבל... אורחים? מה, אנחנו נראים לך פה גמח? לך מפה. לך מפה! לך מפה! טוב, הם לא עברו אורחים. כל אופן, רבי עקיבא, אני, הנר והתרנגול, יצאנו החוצה. הייתי בטוח שרבי עקיבא יישבר, שיהיה לו ממש עצוב, אבל... כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. איזה יופי! ישבנו לנו בסטלבט, בחוץ, שיעור שמש. רבי עקיבא למד ביחד איתי את הדף היומי. עוד לא המצאו את הדף היומי, נר! צודק. היי, אבל אז התחילו רגעי האימה. רגעי האימה, רוח פרצים משתוללת. איזו רוח, איזו רוח. רבי עקיבא, הנר נחבא! מה? היי, כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. מה זה החושך הזה? מה זה החושך הזה? אני רק מחכה לרגע שבו אני אעשה קוקוריקו ויגיע היום! קוקוריקו! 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 תן לישון כבר היה קוקוריקו, עד שסוף סוף היה כיבוי אורות! הצילו! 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 רבי עקיבא, טרפו את התרנגול! כל מה שהשם עושה, הכל... הנר זיכרונו לברכה קבע, התרנגול זיכרונו לברכה נטרף, אבל אני עם רבי עקיבא עד הסוף, לא מפחד מרוחות וכמובן לא מפחד מחתולים. לא מפחד מחתולים, אה? טוב, רבותיי הצופים בבית, אני מצטער, אבל השדרן הקודם נלקח מאיתנו בטרם עת. היק, ימי. טוב, הנה רבי עקיבא, עומד בשדה. עומד להישבר, עוד רגע והכל נגמר, הוא נשבר לחלוטין, היי. חמוריקו! ריבונו של עולם, כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. מה? היי, למה אתה לא נשבר? מה קורה פה? לקחו לך הכל, למה אתה לא נשבר באמת? אתה אמור להישבר!
באמת. אני הייתי נשבר מזמן. היי, מה אתה עושה פה? ואז... אתה לא מת? כן, אבל תן לסיים את הסיפור. ואז הגיע צבא. לקחו את כל אנשי העיר בשבי וכמעט וראו את רבי עקיבא. אבל ברוך השם הוא היה בחוץ. ואז, כשכמעט קלטו אותו בגלל האור של הנר, הנר קבע ונהיה חושך. אבל אז התרנגול התחיל להתעורר ולעשות שטויות, לצעוק קוקוריקו, קוקוריקו, והחתול טרף אותו. ואז אני התחלתי לדבר בקולי קולות, ואז הגיע ידידנו, האריה שליטה, וטרף אותי. זיכרונך לברכה. זכר צדיק לברכה. טוב שיהיה זכר צדיק לברכה. השם יקום דמי. לא, מה פתאום? טוב, ומה אמר רבי עקיבא בסוף? היי, כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. הכל לטובה! אז נהדר, זה פשוט נהדר, תשמע, זה גם אתה יכול לעשות את זה בכל כך הרבה וריאציות ובובות וצורות, והכל יהיה מדהים. מדהים, ואני רוצה לומר לך על זה משהו, כשילד רואה את הסרטון הזה, אז הוא מרגיש שיש הכל לטובה, זה לא כמו שאתה מספר לו את הסיפור. כן, נכון, נכון. הוא ראה את זה! ממש ככה. ראה וצחה. בהצגה שלי, האריה אוכל את החמור, ואחרי זה התרנגול, שומעים תרנגול שנאכל על ידי חתול, וזה כזה, מה, אתה... וואו, אוכל אותו, אבל הם מרגישים סוף סוף, שאומרים, זה מזל, כמה שודד יוצא, יש לי פה שודד כזה, עם משקפת. הלו? צ'ופצ'יק? אני באמצע הצילום, אני אדבר איתך להתראות. אני אתאים את הבננה, אין בעיה. סליחה, הצ'ופצ'יק בזה. אבל יש לי פה כל מיני אביזרים של שודד, שבא ובעצם אומר, אני מחפש רבי עקיבאים ביער, הוא מחפש אותם, הוא אומר, אולי יש פה זה... רבי עקיבאים הוא מחפש. כן, רבי עקיבאים. רבי עקיבאים. כי שלחו אותו לבדוק, אחרי ששרפו את העיירה. נדע. אז הוא מסתכל ואומר, אולי, יודע מה, בואו נעשה כבר נעשה את כל הזה, השודד ש... ככה, אתה יודע, עם ה... וואו, מסתכל ואומר, אולי יש פה איזה חמור שיעשה אי-אה? לא, אין פה חמור, אני לא שומע שום דבר. אולי זה תרנגול שיקרא קוקוריקו? לא, אין פה תרנגול. אני יודע, הוא בטח מסתובב עם נר. ואז אני אראה את הנר ואני יכול למצוא אותו. גם נר אין פה. טוב, אני אאלץ ללכת. אם תראו פה איזה רבי עקיבאים, תגידו לו שחיפשנו אותו, אה? ואז הם מבינים שהכל לטובה, שטוב שאין חמור וכאלה אחרת רבי עקיבא לא ניצל. לקראת הסוף, אנחנו ממש רגע לפני הסוף, בואו נספר לילדים איך עושים גם בבית בובות, או איך מפעילים בובות שיש להם בבית, דובי או כל אחד, יודע מה יותר מזה, גרב. גרב. לוקחים גרב ושמים על היד ועושים את התנועה הזאת, נכון? לגמרי. ואיך מדברים? מה? איך הוא עושה? איך הוא יודע לעשות? אז ככה, אני יכול אולי לומר את הכללים הכי הכי בסיסיים בהפעלת בובות, אבל בשביל זה אולי באמת אני אביא איזושהי בובה כדי להראות. כן, תביא. אז את מי אנחנו נביא? מה אתה אומר, אביב? יש לך העדפה מסוימת? הופה, אולי נביא... הנה, עשיתי בובה. או, נהדר. שלום. אז זה באמת אלה עיניים של בובה ש... נחש. כן, ממש... אוי, וואי, נחש הקדמוני האחד הזה. למרות שהעיניים האלה ספציפית צריכות להיות עיניים של הטייש הזה, אני באמצע לבנות אותו. תראו, אנחנו ממש באמצע בנייה של טייש. הנה, יש לנו פה, הנה הקרניים שלו. הנה הקרן של הקרניים שלו. הקרניים שלו. הוא, לכן, שימו לב שהעיניים, כאן זה נראה מוזר, למה העיניים הם בקצה ולא באמצע? אוקיי? כי הפנים שלנו הם פנים ישרות, הפנים שלו, הם עגולות לחלוטין. איזה יופי. הם עוד לא הדבקתי אותם, כי צריך קודם כל... בוא נראה מול המצלמה אם זה אפשר, הנה, כן. טוב, מקבל חיים פשוט, זה מדהים. אז איך עושים את זה בבית? נפלו כל העיניים. איך עושים את זה בבית? אז איך עושים את זה בבית? אז בשביל זה הבאתי לפה מומחה גדול לבובונאות. קוראים לו, אופה, כיפה חנפה. החזן הזקן. החזן הזקן, יש לו הרבה שמות. קוראים לו גם צוקר. ויש לנו גם, דרך אגב, יש סרטונים של קוטר וצוקר, קוראים להם היהודי הצוחק, אני ממליץ לכולם לראות. אולי נראה איזה קטע קטן. יכול להיות, כן, כן, היהודי הצוחק. בוא נראה קטע מיהודי הצוחק, זה גם מאוד מאוד נחמד. בבקשה. גדול. אני אומר לך, זה גדול. כן, זה פשוט מדהים. אז מה אתה אומר? אני חושב שהכיפה שלך כל הזמן נופלת. אז בוא נשים אותה כאן. טוב, אז מה אתה אומר, נשמה? אני רוצה שתסביר לי איך ילדים משתמשים בבובות בבית, איך הם הופכים את זה, את החפצים או כן, איך עושים... איך עושים בובות בבית? עשה את זאת בעצמך. טוב, אז ככה, זה מאוד מאוד פשוט, אוקיי? אז קודם כל פותחים את המקרר. את המקרר? כן, רואים אם האור נדלק או לא. נגיד אם הוא נדלק, סימן שהאור עובד. אם לא, סימן שהוא לא עובד. נכון, זה טוב. אולי כדי שתתרכז, תגיד לי. צוקר זה לא הנושא. אבל פורים היום. בסדר. טוב, נו, עם פורים, אז בדיחה אחת זה בסדר. אוקיי, בסדר. אז איך עושים את זה? אז אולי תגיד אתה.
תגיד, אם אתה מתעקש. בסדר, אז יש לנו כמה כללים בהפעלת בובות. כל דבר יכול להיות בובה, כל דבר. גם צוקר, או החזן הזקן, שיש לו כמה וכמה שמות. כן, גם אני, אבל אני לא בדיוק בובה, מה אתה מדבר? אתה לא שמת לב שאתה בובה? הוא לא... רגע, אתה רומז לי איזה משהו מעליב כזה? הוא לא יודע שהוא בובה. אתה לא בובה. לא בובה. נכון. ואל תגיד לי שאני בובה, אל תעשה לי את הקטעים האלה. לא, ואני רוצה לומר לך ש... איך עושים את זה בבית? בוא נתקד. אז ככה, אנחנו יכולים לקחת כל דבר. מתפוח. תפוח. עד לגרב. באמת. בגדים יש להם איזושהי נטייה להיות קצת יותר גמישים, אז יותר נוח להפעיל אותם, כמו גרב, ואפילו מחזיקים חולצה, ואפשר להפעיל אותה כמו בן אדם. ויש לנו שני כללים שהם הכי חשובים בבובנות, בהפעלת בובות. הכלל הראשון, מפעיל הבובה צריך להסתכל על הבובה. הנה, תסתכלו לדוגמה שאני עכשיו מפעיל את צוקר. אם אני מסתכל עליו, זה נראה מעולה. מה העניינים, חברים? כן. אם אני מסתכל על הקהל, כן. ולא עליו, אז זה יראה מוזר נורא כשהוא מדבר. חברים, מה העניינים? נכון. מי דיבר עכשיו? אני או הוא. לעומת. מי דיבר עכשיו? אני או הוא. אני, מפעיל הבובה, צריך להסתכל על הבובה. כלל שני, הבובה צריכה לדעת לאן היא מסתכלת. גם אם זה גרב בלי עיניים, אם היא תסתכל למעלה, אם זה רק יד, כן. כן, אפילו אם זה סתם גרב ככה או תפוח שאתה מפעיל, אתה צריך לדמיין איפה העיניים נמצאות, להפעיל אותו ככה. לדוגמה, אם אני אפעיל עכשיו את צוקר ככה. היי, מה קורה חברים? הכל בסדר? יש לנו נטייה המון פעמים להעלות את היד שלנו, כף היד למעלה, להפעיל ככה את הבובה. זה נראה נורא מוזר. לעומת מבט נכון אל המצלמה. היי, מה העניינים? הכל טוב? אוקיי, יש הבדל מאוד גדול. אבל עכשיו בבית יש לי ילד שיש לו דובי. סתם דובי. איך הוא עושה ממנו מזה דובי? איך הוא מתחיל להפעיל אותו כבובה? אז הוא לוקח את ה... מחזיק אותו מבחוץ, לא כמו שאני החזקתי כן, אותו. מהצוואר כאילו. מהצוואר. כן. וככה שולט בראש. כן. יד שנייה הוא מחזיק את הגוף. כן. מסתכל עליו כמו שאמרנו, כשהוא מפעיל אותו זה הכי חשוב, ומבין לאן הוא מסתכל. רגע, והוא צריך לדבר ככה, לא לעשות ככה, לדבר ככה כמו שילדים עושים. אני לא רוצה שיראו את השטן שלי זאת. אה, תעשה את זה מקצועי. לא, אבל הוא כן יכול להגיד. לא, לא צריך. לא צריך. אני לדוגמה לא יודע לדבר בלי להזיז את השפתיים. יש כאלה שקוראים לזה לדבר מהבטן, או פתאום, באמת, תכלס, אף אחד לא מדבר מהבטן, פשוט לא מזיזים את השפתיים. אני לא יודע לעשות את זה. ואני מפעיל בובות המון המון שנים, ולאף אחד זה לא מפריע. כן. כי אני מרוכז בבובה. אז זה לא משנה. ברגע שאתה מרוכז בבובה, אתה יכול להזיז אותה, לנוע ימינה ושמאלה. חשוב גם לתת לו קול משלו, במיוחד אם אני והוא מדברים אחד עם השני. אם שנינו מדברים באותו קול, זה נורא מוזר, כמו לדוגמה. צוקר, מה קורה? יהל, מה קורה? אני מצוין, גם אני מצוין. יופי. כן, זה נשמע מוזר. מה הולך פה? אני לא מבין איזה דמות היא איזו. אפילו אם הקפדתי על המבטים ועל הכל, אני צריך לתת לו קול אחר לגמרי. יפה. אם קשה למצוא קול אחר, אפשר לעשות מבטא. מבטא כזה, לדוגמה, זה נהדר. יפה מאוד. אבל זה כבר כישרון משחק וכאלה. נגמרנו הזמן, יעל. נגמר הזמן? כן, נגמר. גם הילדים צריכים עוד ללכת. הגיע סוף העולם? הגיע סוף העולם? לא, חלילה, חד וחלילה. ברוך השם. גם אתם צריכים עוד להספיק ללכת משלוח מנות, מי שלא הספיק, והגלוידה, ואיפה סודות פורים. קיצור, יש עוד הרבה מה לעשות חוץ מהתוכנית. אבל אני רוצה להגיד לך, קודם כל, יעל חזן מתיאטרון לב השמיים, עם מלא הצגות, תסתכלו בה, תחפשו את השם הזה, תמצאו. תודה רבה רבה לך, היית נפלא. תודה. עם כל המגוון בובות, והבנתי שזה רק חלק מהבובות, עוד יש עוד הרבה. יש עוד הרבה. ותודה רבה לכם, ילדים, שהייתם איתנו פה בפורים בערוץ 2000. תודה לרביב זק, המנחה המופלא שלנו. תודה לחזן הזקן, ולצוקר, וכל מה שמות שאתה. תודה רבה לכם, תהנו, פורים שמח! פורים שמח! פורים שמח! פורים שמח! פורים שמח! פורים שמח! חגבין איש לי בסומה! לי בסומה! לי בסומה! חייבין יש לי מזומה בום! לבס הוא נחמד, עשוי מסכום לא ידע בום! לא ידע